כזה ביטחון, המחנך נאיף חלבי. כן, אין לנו מקלטים, האלטרנטיבה היחידה שיש לנו זה להתפנות למגרש המשולש שיש לנו. אני מקווה שזה יעבור בשלום בעזרת השם. עכשיו פתחתם את השערים. כן, זה הכל מוכן, הכל ערוך ומוכן, על מנת להקל על התלמידים בצאתם למגרש. תמירה יסמי, איפה אתה מתחבא? אין שום מקום. תחת לשמיים. אין מקלטים, אין שום דבר בדליה. המנהלת רושדי ברני מבית ספר יסודי א', מה נשמע? הכל בסדר, מקווים שיהיה בסדר תמיד. קודם כל התלמידים וגם ההורים קיבלו את הדרכה מרכז הביטחון של בית הספר, איך להתנהג ואיך לפעול במצב כזה או בתרגיל ש... אנחנו כבית ספר אין לנו מקלטים וזה מאוד מסער, ואין לנו מרחבים מוגנים, אנחנו יוצאים לחצר האחורית של בית הספר. זה כולל הגנים גם? כולל הגנים, זה קרוב ל-500 תלמידים. 500 ילדים יהיו במגרש כ... יהיו במגרש של בית הספר, האחורי של בית הספר הגדול, והמרחב הכי גדול בבית הספר. אני מקווה, תמיד ערכנו את התרגילים בהבטחה, ואני מקווה שהבעם התרגיל יעבור בהבטחה. נאיף חלבי, כמה פצועים פיניתם? 5 פצועים, זה תרגול, אבל מצד שני, אם אתה מסתכל, אתה רואה את התלמידים, לא חוגגים, אבל פשוט ככה נהנים, שמחים, שלא ייכנסו לפניקה. כל המטרה שהתלמידים לא ייכנסו לפניקה, רק לתרגל את זה. אני מקווה שהכל יעבור בשלום. אבל חם מאוד. חם מאוד, אני אוטוטו, אנחנו מחזירים אותם לכיתות. תרגיל מוצלח? אני חושב שכן. הלוואי שלא נצטרך לעולם. לא לתרגל, ולא שיהיו פצועים ולא יהיו טילים פה. איזה קשיים היו? הרבה קשיים, אתה רואה שהבית ספר שלנו גדול והמרחב רחוק, אין לנו מקלטים, אבל למרות הכל אנחנו הסתדרנו בעזרת השם. אני מקווה שלאבא לא נזדקק ולא נצטרך. מורה ספורי פשרה, אתה היית כאילו אחראי על העזרה הראשונה? נכון. נו, מה... אני בדרך כלל בתרגילים מלווה תלמידים בקבוצת תלמידים שמבצעים פינוי ועזרה ראשונה. בשעת צורך. היה לכם עבודה קשה? אנחנו לא כל כך קשה, כי התלמידים מתאמנים בדרך כלל לפני התרגיל, ויש צוות שהוא כמעט קבוע שעושה את העבודה. אנחנו מקווים שזה רק יהיה במסגרת תרגיל ולא נצטרך לעזרה ראשונה אמיתית. עכשיו, את הפצועים לאן פיניתם? אנחנו מפנים לנו פה בפינה, כי אין לנו מרחב מוגן. זה אמור להיות במרחבים מוגנים ובפינה מיוחדת של עזרה ראשונה, אבל זה יהיה משהו לעיני התלמידים שיראו, יסתכלו, ונקווה שזה רק יהיה במסגרת הצגות ולא נהיה בשעת אמת. נאיף, תוך כמה זמן הגיעו הילדים? תוך דקה וחצי. כן, דקה וחצי זה בית ספר שפרוס על שטח גדול, בעזרת השם אני חושב שזה הכי מהיר שיש. העיקר שהתפנו, חזרו ללא בגע, ללא שום פצועים, ברוך השם, חוץ ממה שתרגלנו, כי זה חייבים לעשות. מנהלת רושדי ברני, אנחנו שוב חוזרים אלייך בסוף התרגיל. איך היית מגדירה את התרגיל ומה המסקנות שאתם... קודם כל, אני מקווה שלא נצטרך את התרגיל הזה לעולם. בכל זאת התרגיל ממש נעשה בצורה מאוד מאוד מוצלחת, התלמידים ממש בצורה מסודרת, הם המחנכים שלהם, יסעו עם יומן הכיתה, תוך דקה במשהו היו גם במרחב הפנוי הזה, המרחב הרחב, ובאים כל ממש שהכיתות באו ממקומות מרוחקים. גם תלמידי גן ילדים, חטיבה שרה שהם קטנים, כולם הגיעו בצורה מסודרת, מאורגנת,
מאורגנת, כן, בסדר, בסדר, עבדו, התרגיל לדעתי ממש היה מאוד מוצלח, וכל הפעילויות היו מוצלחות. אני מאוד מודה לצוות בית הספר שעושה את העבודה הטובה, לרכז הביטחון, שגם כה דאג, גם להעביר, להדריך, לתת את ההדרכה למורים, לתלמידים בשבוע האחרון, הכל, לכל המורים בבית הספר, וגם לעובדים של בית הספר לשומר, שכולם עשו עבודה נהדרת. למי אתם מדווחים על התרגיל? יש לנו טסים ששולחים לנו, לפעמים היו אנשים שבאים גם סופים בתרגיל ממשרד הביטחון, ביקוד העורף, באים אלינו, הפעם לא היה, אז שלחו טסים, אנחנו נדווח על עצמנו מה היה, מה המסקנות שלנו, איפה מה שלא היה בסדר, איפה היה בסדר, אבל לדעתי התרגיל נעשה בצורה מאוד מאוד מצוינת. התלמידים ידעו מה לעשות, המורים ידעו מה לעשות, העובדים ידעו מה לעשות, אז הייתה הצלחה. ושוב, אני בתקווה שלא נשתרך לזה אף פעם. יהיה לך כל טוב. וואבי מוכלס, אתה תושב פה שכן של בית ספר יאללה. כן. נו, איפה אתה תתחבא עכשיו? אני אתחבא מתחת המדרגות, אבל קודם כל חשוב לי התלמידים. מדבר 20 שנה ולמעלה אין מקלט לתלמידים, וזה מעמיד אותם בסכנה בזמן אמת. פשוט מאוד. העדות מקלט כזה זה תעודת עוני לרשות המקומית ולעומדים בראשה במשך 20 שנה. הם נכשלו וישימו דברים כאלה. הדגירו את התלמידים בזמן אמת, לפי דעתי. אני מאשים אותם. נועל כושל שהגיע למצב כזה, ובגלל זה הגענו למצב כזה. לאן הילדים התחבאו? איפה ילכו הילדים? עכשיו הם יצאו למגרש הכדורגל, יהיו חשופים. תאר לעצמך בזמן אמת, חס וחלילה, הם יפול בו טיל. פשוט מאוד, הילדים בבית ספר חסון חסון מופקרים, אין להם מקלטים בכלל. וזה תעודת עוני לרשות המקומית, ואלה שעמדו בראש המועצה המקומית במשך 20 שנה, הם אלה שהפקירו את הילדים. בזמן אמת, אם יקרה משהו חס בחלילה, אני קודם כל מאשים את הרשות המקומית ואת אלה שעמדו בראשה במשך 20 שנים בהלאה. אני יכול להגיד דבר אחד, כל ילד, לא חשוב אם זה יהודי, אם זה ערבי, אם זה בדואי, הוא צריך לקבל את הביטחון שלו וכי יקבל את כל מה שמגיע לו בתור ילד בגלל אזרח מדינת ישראל. אנחנו אזרחי מדינת ישראל, זו המדינה שלנו. אני חושב שניהול כושל של המערכת האחראית, הרשות המקומית והעומדים בראשה, הביא אותנו למצב כזה, מצב שהפקירו את הילדים שלנו בלי מקלטים. פשוט מאוד, אני מפנה עצמה מאשימה אך ורק לראשי הרשות המקומית שאליהם עבדו על הנושא הזה והביאו את הסוגיה הזאת למקומות הנכונים. פשוט מאוד, לא דבר קשה.